לפני השינה תגידו לבורא 3 משפטים. השלישי הכי חשוב. 1. תודה לך. תודה לך על כל מה שעשית עבורי היום, גם על מה שלא שמתי לב אליו. אתה כל הזמן שומר, מכוון ומגן. 2. סלח לי. אם הייתי חלש היום, אם שוב טעיתי, אם שוב שכחתי אותך בתוך כל העומס, תהר את ליבי, כדי שמחר אוכל לאהוב טוב יותר. 3. שמור עלינו הלילה. שמור עליי, על המשפחה שלי, על הבית שלי, שנישן באהבתך ונקום עם שלווה בלב. אני אוהב אותך, בורא כל. אני משתף את התפילה הזו כדי לרומם את שמך הקדוש. אמן. אם גם אתה הולך לישון הלילה עם תפילה בלב, כתוב בתגובה, אמן. אולי מישהו ממש צריך את המילים הרכות האלה. שתף איתו. ואם אתה רוצה לקבל עוד ברכות מהבורא, הצטרף אלינו ללימוד התורה. שלח לי הודעה פרטית עם המילים, אני רוצה להצטרף, ואשלח לך את הקישור. שהבורא יברך את המחר שלך.